לשם ייחוד קודשא בריחוש שכינתא בתחילו אורך מותחלו לאחד השם אות יהודותי בוד ואבותי בייחוד השלים בשם כל ישראל הרי מוכן ומזומן לברך ברכה על האילנות כפי מצוות חכמנו זכרונם לברכה לעשות רצון בורנו יתברך שמו לתקן מה שפגמנו בפינו ובערעור ליבנו ובהילוך רגלינו אנא אדוני אלוהי דרך שקר עשה ממנו בתורת חכמנו אדריכנו בנתיב מצוותיך כי בו חפצנו ומודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו שחייתנו וקימתנו והגיעתנו לברך ברכה זו כן תזכנו ותאריך ימינו בעבודתך לקיים תורתך ומצוותך לשמה לעשות נחת רוח לפניך אמן כן יהי רצון וינום אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כונן עלינו ומעשה ידינו כוננהו ברוך אתה אדוני חיסר בעולמו כלום וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות ונאות לענות מהם בני אדם הללו במרומים הללו כל מלאכם הללו כל צבאו הללו שמש וירח הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים יללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו וימידם לה לעולם חוק נתן ולא יעבור הללו את אדוני לארץ תנינים וכל תאומות יש וברת שלג וכיתו רוח שערה עושה דברו מהרים וכל גבעות עץ פרי וכל ארזים יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתאיר היום בחסדך הגדול על הנשמות הקדושות העומדות בשלושה שורות שבעדן המצפצפים בקולם כציפורים וכל נשמתם תהלליה לשבח ולפאר את עוד שמך מלכנו ומעתירים עטרת החיים והשלום עלינו בני ידידך אנא בכוח גדולת רחמך תהיינו אוזניך קשבות עליהם ותפילתם שברחמים לבטל מעלינו ומעל כל בית ישראל כל חרונה וכל מיני משחית וכל מיני פורענות ותאריך ימינו בטוב ושנותינו בנעימים חיים של שלום חיים של שווה, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילוץ עצמות,
חיים שיש בהם יראת חטא, חיים שהם בהם בושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד לעבודתך, חיים שתהיה בנו אהבת תורה לשמה, חיים שתמלא כל משאלות ליבנו לטובה, ואינה חסדך על הנשמות הקדושות האלה אשר באו לפנינו השנה ושתבונה בכל שנה ושנה ויעלה ויבוא יגיע יראה וירצה ישמע יפקד יזכר זכרונן הטוב לפני כיסא כבודך ומצאנה מנוחה ותצרור נשמתם לפני ולפנים אל מקום הקודש עין לא ראתה אלוהים זולתך ותסביע בצחצחות נפשותם עיר ויון מדי שם ביתך ונחל אדניך תשכם ושים חלקנו עמהם ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא ואותם הנשמות הנדחות הפורחות באוויר העולם ואותם שמתו קודם זמנם ונמסרו לדום ואותם התמונים בארץ ויציצו מעיר כסף הארץ שלא עצרו כוח עדיין לבוא אל מנוחתם אתה האל אמיר לארץ ולעדרים מלא ברחמים האר פניך ותכסה על עוונם ופי שם ותאמר למלאך הממונה עליהם להקל מעליהם משפטם ודינם ועול סבלם ייתן אדוני להם ומצאן המנוחה הנכונה איש על מחנהו במנוחתם שלום אשקד בבטח עד עולם ובצל שדי יתלוננו תחת כנפי הקרובים ממדרגה למדרגה וממעלה למעלה יקומו ויעלו ואשר אין לו זכו זכויות לעלות עשה עמו חסד מתן חינם כמו שנאמר ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך וקראתי בשם אדוני לפניך לכנותי את אשר אחון וירחמתי את אשר ארחם וינועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כונן עלינו מעשה ידינו כוננו שיר המעלות ושוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים אז ימלא שיחות פינו ולשוננו רינה אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם אלה הגדיל אדוני לעשות עמנו היינו שמחים שוב אדוני את שביתנו תפיקים בנגב עזורים בדמעה ברינה יקצורו הלא הוכיחי ילך ובכו נושא משך הזרה ויבוא ברינה נושא אלומותיו תהיה נשמתם צורה בצרור החיים
הרי